כן, טבלה מעניינת וחשובה בימים האלה. כי מה שאנחנו רואים פה זה באמת חיפשנו פגישת ועד, ספר דברים עוד פעם, שזה הספר שפתם רואים פה כנגד האלף שלנו מהמאות האחרונות, בפרשות האחרונות. בכל זאת, מה שמעניין זה שחיפשנו את השנה הזאת, ה-תשע"ג, עם חיזבאללה. אתם פה חיזבאללה, שנראה שהשנה הזאת יוצרות מהם, מקווה שיש מאזור שלו, אבל הם, איראן כמובן, שמאיימת על ישראל, וחמאס, כל אלה, חברו יחד. והמעניין ביותר שמופיע פה, בעצם זה מינימלי בספר דברים, איסלאמי, כלומר, מדברים על איסלאמי, איסלאמי זו איסלאמי, אתם פורים פה איסלאמי, מה ששם, ומופיע ממש בתוך פסוקים, להעביד אתכם, להשמיד אתכם, וניסחתם מעל אדמה, זה מה שהם רוצים לעשות, להעביד אותנו, להשמיד אותנו מעל אדמה, כמו אמן, כן, כמו אמן, שגם להשמידו לעבד את כל יהודים, ופילי פלאים באמת שמופיע פה כמעט בהגבלה, המלאק, אתם פה המלאק, ומיד ליד חיזבאללה, ככה המלאק זה עם, כפי שחזר אומרים, עם שעושה ללוק את דמו של ישראל ככלב, ופסוקים שמראים גם הרבה כללות פה, ויצר לך בכל שעריך, עשה הרבה צרות, והמעניין שבדיוק במקום הזה מצאנו עוד לפני הבחירות של חמאס שנבחר לרש"ף, לרשות הפלסטינית, ממש פגישה מאוד משמעותית, פרופסור אליק ריפס בדקו, ממש מאוד גבוה, הסטטיסטיקה שמופיע פה ממש, החמאס ייבחר רש"ף, ממש, ממש במקום אחד, וזו סטטיסטיקה מאוד גבוהה, וזה מה שקרה. כמו שהחמאס והאיסלאם והחיזבאללה כולם קשורים לאיסלאם, האיסלאמי שעושים לעבוד, להשמיד ולהרוג ולאבד. מה שמעניין פה, הנה שגם מופיע פה באמת איראן, בהגמרא שאיראן מופיע עם החמאס, גם אש"ף מופיע פה. ואנחנו מאמינים שכל הצעות, כן, צעות שקשורות גם לטרור שמופיע פה זה, שהקדוש ברוך הוא אומר, דור יקש ופתלתול, לא שומעים לדברי תורה, לא מקיימים דברי תורה, פוגעים בקדושה, בתורה, על השם תגמלו, לא, על השם כמובן, טוען, ככה תגמלו להשם שנתן לכם ככה בטובות, חיים, ארץ, ופוגעים בתורה, בשבת, בתלמידי ישיבות, ביסוד העולם. אם כן, יש ברירה, וגם זה מופיע פה בטבלה, ושבת עד השם אלוקיך, תשוב לשם אלוקיך, שמעת בכוחו, וקולו ככל אשר נכים ספך היום, יותר בניך, ואז נזכה במהרה לביאת משיח. כן, ניתן השם שבאמת נבין שהתורה זה הבלופרינט, היסוד של התוכנית שעל פי הנברא העולם, וכל מה שקורה בעולם הכל כתוב, וזה מה שהקודים הדילוגים מראים, מראים לנו בדיוק מה שקורה, כפי שכתוב בספרים, בקבלה, מה שכתבו, רבנו בחיי, השתמשו בזה, אבולעפיה, הרבה מקובלים, הביאו את העניין של הדילוג, שהוא אחד מהדרכים שבהם מתגלים דברים. אם כן, באמת נקווה שהדברים יבואו ויכנסו ללב ונעשה תשובה ושבת עד השם אלוקיך ואז נזכה למשיח ולגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן.